לא נוכל פה לשחק עם האנשי דובאי, אבו דאבי ואיחוד האמירויות, משום שיש כאלה שחושבים שמדובר בבדואים, מדובר באליטה משכילה ביותר. כולם שם בוגרי סטנפורד, יל. אתה יודע, לפני חודש מונה שם שר לענייני סייבר, עם דוקטורט בהצטיינות מאוניברסיטת וושינגטון, והוא בחור בין 43 בלבד. אמנון, יש גם בדואים משכילים. יש גם בדואים משכילים, רציתי להגיד לך, לפחות במובן. לכן אני אומר במילה...